פרשת גבי גזית, מיד בפרסום ראשון, עדות מלצרית בבית הקפה ממנו הורחק גזית בעקבות טענות של מלצריות, לפיהן הטריד אותן לכאורה. מיד תספר כאן צעירה שהייתה מלצרית בבית הקפה הזה, מדוע אסר עליהם הבעלים של המקום, אסר על מלצריות, לגשת לגזית ולשרת אותו. העדות המוקלטת מיד, אבל קודם, הנה גבי והסטטיסטיקה. 4 מתוך 10 נשים בישראל הוטרדו מינית, 40% מהנשים בישראל חוו הטרדה מינית, 60% לא דיווחו על כך לאף אחד, רק 5% ממי שחוו הטרדה מינית פנו למשטרה. מהי הטרדה מינית? מה נכנס לתוך הסל הזה של הטרדה מינית? בוא נסכם שמרגע זה, לא מרגע זה, מהרבה רגעים קודם ואילך, כדאי מאוד לכל גבר שרוצה לשמור על נאותות גם בעבודה וגם בחיים, לסתום את הג'ורה, וזה הכל, לדבר על מזג האוויר אם אפשר. תשמע, האמת היא שאני, לצערי, זה בהחלט אופציה שהיא יכולה להיות... ככה אני נוהג כבר הרבה זמן, דרך אגב. כך הוא נוהג כבר הרבה זמן. גבי גזית, לפני 1.5 שנים. אל העדויות של העיתונאית דנה וייס ואחרות נוספו גם הדברים שסיפרנו כאן כאמור ביום חמישי. בעלים של בית קפה במרכז הארץ, אותו נהג גזית לפקוד באופן קבוע, דרש ממנו להפסיק להגיע למקום, לאחר שמספר מלצריות התלוננו בפניו כי גזית מטריד אותן לכאורה. הערב אנחנו מביאים כאן בפרסום ראשון עדות של מלצרית בבית הקפה הזה. הנה הדברים. אני זוכרת שבפעם הראשונה שהוא הגיע לשם, אני הייתי שם כמה ימים, אז כאילו נורא התלהבתי, אמרתי, הנה גבי גזית, ושאר המלצרית שהייתה איתי, אמרה לי, כן, אבל אנחנו לא נותנות לו שירות. אמרתי לה, לא הבנתי למה, אבל הנה הוא פה, הוא יושב פה. אז היא אמרה לי, כן, אבל נשים אסור להם לתת לו שירות, לבנות מלצריות, רק גברים הולכים עליו. אמרתי לה, למה? אז היא אומרת לי, כי הוא שולח ידיים. יש לו נטייה לשלוח ידיים, לחלק מחמאות, לגעת קצת מדי פעם, להגיד מינים שגורמות לך להרגיש לא בנוח. אמרתי לה, באמת? לא, אז למה הוא יושב פה? היא אומרת לי, כי הוא לקוח קבוע שיושב כאן המון המון זמן כבר, והבעלים החליטו שפשוט במקום להעיף אותו כרגע, הם ייתנו רק לגברים לתת לו שירות. אמרתי לה, אוקיי, זה היה נשמע לי פשוט נורא תמוה, לא הבנתי למה לא פשוט... מפסיקים לתת לו להגיע, בסך הכל אם הוא מטריד את הבנות שעובדות אצלך, היא לא צריך לשבת פה יותר. אבל אתה יודע, לא, בתור מישהי חדשה לא כל כך נכנסתי לזה. אני מניחה שהייתי שמחה על הצד הפחות גרוע של הסיפור, שלפחות מסרבים, שלפחות נשים לא ייתנו לו שירות. יצא לי כן לשמוע שהוא פשוט היה ממש שולח ידיים למצריות, כן, כן נוגע, כן מדבר בצורה מאוד מינית אליהן. ובגלל זה נאסר על בנות, גם אם אין גבר מלצר באזור, אז אפילו בעלים של המקום או הברמן או מישהו היו הולכים ולוקחים ממנו הזמנה, נשים לא היו מתקרבות אליו. כאמור, זו עדותה של מלצרית בבית הקפה. ביום חמישי אמר לנו גבי גזית בשיחת טלפון שאין לו עניין לדבר איתנו. ביום חמישי גם ראינו כיצד הוא מסרב לשוחח עם עיתונאים אחרים שביקשו את תגובתו לעדויות הנוספות שנקשרו בשמו. כל מה שצריך ברגעים כאלה זה לפתוח רדיו כדי לשמוע מה גבי גזית היה דורש ממי שעומד במרכזם של סיפורים מהסוג הזה. הנה, כמו שאמר מישהו לפני 2 שנים, ריח לא טוב עולה מכל הסיפור הזה. מי זה המישהו הזה? קולו של האיש יישמע לכם מוכר. סומה על בן אדם עם ניסיון תקשורתי כל כך גדול, שידע להתמודד עם פוסט של אישה צעירה שעבדה איתו ומאשימה אותו בהטרדה מינית מילולית. אני מדגיש מילולית כי זו הזווית הנכונה להסתכל על הדברים האלה. הייתי מצפה ממנו לתגובה יותר מוצלחת. יש פה סיפור חמור מאוד של אישה שאומרת, אתה התרדת אותי מינית. דבר איתנו על זה. תסביר לנו. תסביר לנו מה זה נקרא דברים שעשית אז לא היית עושה היום. כלומר, אתה מודה שעשית אותם אז. נכון? לא טוב. ריח לא טוב עולה עם כל הסיפור הזה. ריח לא טוב של המעשה שנעשה, וריח לא טוב מהתגובה שהוא גבה. דבר איתנו, תסביר לנו, ריח לא טוב. גבי גזית לפני 2 שנים. אם רק היה תורח להקשיב לעצות של האיש הזה מהרדיו.